Now, this is a story all about how my life got flipped turned upside down. And I'd like to take a minute, just sit like there, and tell you how I became a dead shot. זה אפילו לא חרוזים, אידיוט. גם את הדמות הזאת קניתי בחנות Big Bad Toy Store. הלינק נמצא בפירוט של הסרטון. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמק טויז, והיום אני מביא לכם דמות מופת נוספת של חברת SH פיגוארדס, של הדמות של דדשוט מהסרט יקידת המתאבדים Suicide Squad. סיכרתי כבר שתי דמויות משם, את הרלי קווין ואת הג'וקר, ולכולם היו את האריזות הצבעוניות האלה כמו שהם עשו בסרט, שזה נורא נחמד. יש פה, כתוב פה Suicide Squad, דדשוט, תמונה של וויל סמית, כי עליו זה מבוסס. מאחור אנחנו רואים כל מיני דרכים להציג את הדמות הזאת, והמון כיתוב ביפנית, כי SH פיגוארדס זה יפני. אריזת השפנים כזאת היא נחמדה, שרואים היטב את הדמות והאביזרים, אבל היא מוקטנת. טוב, בוא נוציא את הדמות מהאריזה ונמשיך בסקירה. להלן דדשוט מחוץ לאריזה ובשלוש מילים, וואו, כמה שהוא נראה פגז. בואו נסתכל עליו מקרוב, תראו, הוא מבוסס הרי על וויל סמית, אז כאילו, הדמיון פשוט מטורף. וואו, חבר'ה, בשביל דמות של 5.5-6 אינץ' פשוט פגז, תראו עד כמה הוא דומה לעצמו. וואו, עכשיו ככה מבט כללי לפני שנעבור על הכל, הוא כולו וואו. כל המרקם הזה, כל הפיסול הזה פשוט מטורף, כמה יפה כל הדבר הזה נראה, פשוט מדהים. אני רוצה גם שתתמקדו בזקן ובעיניים, איזה דמיון מטורף יש שם. עכשיו יש לנו את המגן שלו, המגן עם הרבה מאוד מין קליפסים כסופים כאלה, זה מאוד יפה עם רצועות, וכל הפיסול הזה הוא כל כך עדין חברים. פה יש לנו את הסמל שלו של הדדשוט, יש מלא מחסניות פה, שום דבר אגב לא יוצא, יש פה אקדחים וזה, וקצת בסה שזה לא יוצא, מצד שני זה טוב, כי שום דבר לא הולך ליפול. אנחנו יכולים לראות פה על הידיים, תראו יופי, איזה יופי של צביעה כסופה של מגני הכתפיים, מאחורה מגני הגב עם ממש ממש פסים כאלה מחוספסים, זה פשוט נראה מדהים. שימו לב, יש לכאורה שני אקדחים פה, כאילו בתוך הפולסטר, וכל זה אגב צבוע בגם מטל וגם האקדחים, רואים כאילו מחסנית בפנים, שום דבר לא יוצא כמו שאמרתי, אבל זה פשוט נראה פגז. הקצה של המחסניות בזהב, גם מאוד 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 יפה. פה לרגל יש לנו כמה מחסניות בעצם, ל-M16 או M14A שלו, איך שזה לא נקרא. האקדח האיקוני שלו לכאורה גם עם המחסנית הזהובה ועם האף או הקצה או איך שלא נקרא לזה זהב, מגניב. מאחור יש לנו גם כל מיני רצועות שקשורות פה, פשוט בגז. מגני ברכיים אדומים יפהפיים, גם עם קליפסים כסופים, ויש לנו פה גם סכין לכאורה, אוקיי, גם זה לא יוצא, ומגפיים צבאיות מטורפות. כל זה גם מפוסל מאחור. בקיאת יקולות התנועה אנחנו מצפים להרבה מ-SH פיגוארדס, הראש זז, עולה, יורד, פיבוט, מאוד מאוד יפה. הכתף יוצאת החוצה, יש פה גם, כל הכתף יכולה לרקוד, יש לו ציר נוסף כאילו. עושה 360 מעלות, סיבוב בזרוע, קיפול כדורי במרפק שנותן לו קיפול מאוד מאוד יפה. ופרק כף היד יכולה לסתובב, לעלות למעלה ולמטה. יש לו גם מגן פה על הפרק כף יד שזה מאוד יפה. מבחינת החזה יש לו פה ציר גם, הוא יכול להסתובב ולפון קדימה אחורה. הם גם ציינו לנו שהמגן התחתון יודע להסתובב ימינה ושמאלה, מגניב, כנראה בשביל הציר הגן שיש לנו פה. הגן מסתובב קצת, הרגליים הולכות לצדדים, המחסניות קצת מפריעות, קדימה, אחורה, סיבוב ברגל עצמה. אפשר להוריד את כל המחסניות בעצם, לא אחת אחת, אבל את כולם ביחד. מעניין גם האקדח יוצא, לא, רק המחסניות האלה. טוב, מוזר, אבל יש את האפשרות, בוא נגיד ככה. הרגל הולכת קדימה, אחורה, סיבוב בירך, קיפול כפול, יפה מאוד בזכות המגן הזה. תראו איזה יופי זה נראה פה, הם גאונים, הם לא חיברו את זה לסוף וזה נראה כאילו יש פה רצועות שעורכות על הברך, יפה מאוד. והקרסול עולה למעלה, יורדת למטה, ישנו גם פיבוט לצדדים, ואין חורים ליתדות ב-SH פיגוארדס. ויש לו גם יכולת תנועה באצבעות של הרגל. מבחינת האביזרים, אז הוא מגיע לנו שתי ידיים שהם כרגע עם אגרופים, ויש לו עוד בעצם ארבע ידיים פה, שתי זוגות. יש לו יד חצי פתוחה אחת להחזיק את הנשק, יד אחת עם אצבע הדק, אוקיי? זה יד ימין בשביל לראות מה הנשק, ושתי ידיים פתוחות של עצור, ידיים למעלה, או כל מיני דברים בסגנון הזה. הוא מקבל ראש אלטרנטיבי, יפה יפה, בואו נסתכל מקרוב, יש לו את המכשיר הזה לעין, שוב יותר טוב, רואים את העין מתחת, וואו,
העין הזאת פשוט נראית פגז, זה בא כבר עם יכולות תנועה וזה, וזה די קל להחליף את הראש ב-SH פיגורנץ, אהבתי שהם עשו את זה עם הצוואר ביחד, אז עכשיו שאנחנו מרכיבים אותו, תראו איזה מגניב זה נראה, והוא מקבל גם את הרובה האיקוני של הרובה האדום, מזכיר קצת M16, לפחות במנגנון, וזה המחסניות שראינו אצלו על הרגל שירדו, ויש אפילו כוונת מזהב. טוב, ראיתם איך הוא נראה? בואו נארגן את הכל כמו שאני אוהב, ונראה איזה נראה. יהו! וככה אני הולך להציג אותו. תראו, המסכה יפה פי, אבל ברור שאני חייב להציג אותו בלי, כי זה פנים של וויל סמית, הוא נראה מדהים, הוא נראה ממש פגז. ככה, בגלל כל היכולות התנועה שלו, הוא מחזיק בקלות את הנשק שלו, זה נראה פשוט פצצה. בקיצור, אין לי ספק שזה אחת הדמויות היופות בקולקציה. מדהים. השוואת גדלים, גובה אמור להיות באזור ה-6 אינץ', בואו נראה. יופי, 6 אינץ' בול. הבחורות שלך לא נמוך. הנה הוא בהשוואה לאיירון מן מרק 43, מדידה שלי הכל ביחס מצוין. אז בעצם זו דמות ה-SH פיגורנץ השלישית שלי, וכנראה כרגע לאחרונה מתוך הסויסייד סקוואד, יש לי גם את הג'וקר וגם את הארלי קווין. כל שלושת הדמויות הם פשוט פגז. לסיכום, דמות פשוט מדהימה, יפהפייה, וואו. דמיון הפנים היה פה מטורף, הביצוע יפה יפה, חבל שאי אפשר להוציא את האקדחים, מצד שני מי צריך להוציא אותם שהם יושבים כל כך טוב בכל ההולסטרים שיש מסביבו. דמות בהחלט ממולצת על ידי, לא זולה באזור ה-60 דולר בביג בט, טוי סטור, אבל שווה כל שקל חברים. חבר'ה, מה אתם חושבים על הדמות הזאת? תרשמו בתגובות למטה, ומהי הדמות האהובה עליכם מתוך הסויסייד סקוואד? בבקשה את הכל בתגובות. אם אתם נהניתם מהסקירה שלי, בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, לא לשכוח לקפוץ על הפעמון בשביל להיות מותקנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. כאן אתכם מיגל מיגל סמטויס, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיקור הבא. I'm dead shot, לא, you're dead.